אוקיי, שלום לכולם, משה קוניגוב כאן איתכם. היום יש לי 5 שילובי מכות למתחילים, אוקיי? אז לפני שאתם מתרגלים את השילובי מכות האלה, רצוי מאוד שאתם קודם כל תתרגלו את האגרופים הבסיסיים שלכם. זה אומר איך אני נותן ג'אב, איך אני נותן קרוס, איך אני נותן הוק, לפני שאתם רצים לעשות את זה עם עוד כמה מכות ביחד. מי שלא יודע איך, אתם יכולים לחזור לערוץ שלי, לחפש בערוץ את הסרטונים שבו אני מסביר איך לתת אגרוף, ואז להתקדם לסרטון הזה. אז אנחנו נתחיל עם סריה מאוד מאוד בסיסית, ג'אב קרוס, אוקיי? ג'אב קרוס, מאוד מאוד בסיסי. את רוב המכות שלי אני מכוון בדרך כלל ללסת. ג'אב קרוס, אוקיי? אני מתחיל עם היד החלשה, ואני חוזר ליד החזקה. אוקיי? זה הסריה הראשונה, המכה הראשונה. עכשיו, הג'אב שלי הוא חזק, בגלל זה אני עומד מרובע לכיוון המטרה ולא פה. פה אין לי כוח לג'אב, אני עומד פה מרובע, יש לי יותר כוח לג'אב. הג'אב, למי שלא מכיר, זה אגרוף עם היד הקדמית, היד החלשה. הבא, יש לנו ג'אב, קרוס, ג'אב. ג'אב, קרוס, ג'אב. אוקיי? בכל הסריות שלי, בדרך כלל אני מעדיף שהמכה האחרונה, אני רוצה שתהיה הכי חזקה. בסדר? אז ג'אב, קרוס, ג'אב. אוקיי, גם תעבדו על הקצב. הבא, יש לנו אותו דבר, רק הפוך. קרוס, אני מתחיל עם היד החזקה האחורית. קרוס, ג'אב, קרוס. קרוס, ג'אב, קרוס. אוקיי, מהצד הזה. קרוס, ג'אב, קרוס. מעולה. הבא, יש לנו קרוס, אבל אני ממשיך עם קוק. אז מפה, קרוס, קוק. אוקיי, קרוס, קוק. קרוס עם היד האחורית, אני מתאים את היד, רואים? לוקח טיפה את ההוק אחורה וחוזר כמו קפיפה. הוק עם כל הגוף, אני לא עושה רק איזה עם היד, עם כל הגוף. קרוס, קוק. קרוס, קוק. אוקיי. קרוס קוק, אחלה שילוב, קטן הזה אני מאוד אוהב. האחרון הוא גם מאוד נפוץ, ג'אב קרוס הוק. מפה ג'אב קרוס הוק, ג'אב קרוס הוק. פה, ג'אב קרוס הוק, ג'אב קרוס הוק. אוקיי, דגשים. מבחינת הרגליים אני נותן 2 צעדים, כל אגרוף שאני נותן להם נותן גם צעד עם אותו רגל שנותנת את האגרוף. זה אומר, אם אני נותן עם ימין, אני נותן צעד קטן עם ימין. אם אני נותן שמאל, צעד קטן עם שמאל. מה שאני נותן פה, שמאל, צעד קטן, ימין, צעד קטן, ואז עוד צעד קטן עם ההוק. אז מפה, 1, 2, 3, תקפידו על זה. זה מה שנותן לכם את הכוח של המכה. תקפידו על הקצב, תעבדו את הקצב, אוקיי? אז אמרנו, יש לנו ג'אב קרוס, יש לנו ג'אב קרוס ג'אב. יש לנו קרוס, ג'אב, קרוס, יש לנו קרוס, הוק, ויש לנו ג'אב, קרוס, הוק. אוקיי, אלה אחלה שילובים שאתם יכולים להתחיל איתם. כמו שכן, עדיף קודם כל לתרגל את המכות לחוד ואחר כך לשלב אותם ביחד עם סריות. את השילובים האלה אתם יכולים לתרגל על שק, כמו שאני עשיתי. אם אין לכם שק, אתם יכולים לתרגל באוויר. אוקיי, באוויר זה אחלה דרך של אימון, זה קצת משעמם, אבל זה סופר חשוב, האנשים ברמות הגבוהות ביותר מתאמנים גם באוויר, אוקיי? באוויר זה בסדר גמור. אתם יכולים לעשות עם משקולות של חצי קילו, קילו, אתם יכולים לעשות גם על פדים או על כפפות, מישהו יש לו כפפות, הוא עושה ככה, אתם מתאמנים על הידיים שלו. בסדר? יש לי גם על זה סרטון בערוץ, אתם יכולים לחפש אותו. אז אני מקווה שאהבתם את הקומבינציות האלה, תתאמנו עליהם, תתאמנו עליהם, זה לא תמיד הכי כיף, כואבות לכם כתפיים, אל תוותרו. עשו נגיד כל יום 25 מכל אחד, 25-25, ואז לאט לאט זה ישתלב לכם כמו שצריך ויבוא לידי ביטוי גם בספארינג. ספארינג זה קרב חופשי שאתם עושים עם מישהו עם כפפות, וחס וחלילה גם במציאות. אז מקווה שאהבתם, מוזמנים להשאיר את התגובות על הסרטון כאן למטה, איזה עוד סרטונים הייתם רוצים לשמוע ממני, איזה עוד אימונים הייתם רוצים לקבל ממני, ושיהיה לכם אחלה שבוע, וזה אחלה זמן, עכשיו כולם בבתים יותר בגלל הסגר. זה אחלה זמן לתרגל בבית, אתם יכולים לתרגל עם הילדים שלכם, עם החברים, עם האישה, עם החברה. זה כל אחלה שבוע, מוזמנים לפנק ולייק וכמובן לשתף. נתראה.
נתראה בסרטונים הבאים, עד אז אני משה קולניקוב, טיפים קרב מגע ולחימה. ביי.